בוא נגיד יותר, יצא יותר זול מהריב. בסופו של דבר. הריב זה עומד בחצר. זה רע הוא מציא את הגם שעות בנולי. כן, תעשה גם שעות בנולי שלי, שאני אוכל לעשות את הטיפול. הטיפול לא עושה בטיפול. אתה גדול על מה הריב לא שתי? לא. מה? יש לי טיפול השני כמו כמו. אח שלי. ניסה את הטיפול, הטיפול השני צריך לעשות. אתה רוצה לעשות רגע? כן, שמע, אין עדיין הרבה